היי, הדוקטור לשירותכם מתייצב. יש הרבה ספרי הדרכה מצוינים להורים, שכוללים המון מידע. איך להניק, מתי להאכיל, מה להלביש, איך להרדים, איך להעיר, איך לחנך, מתי מותר ומה אסור, גן או מטפלת, הרגלים או שבירת שגרה, ועוד ועוד. בכל רגע ורגע אנחנו נדרשים להתלבט ולבחור ולהחליט מהי הדרך הנכונה לנו. אבל דבר אחד איננו נתון לדיון בכלל, וזה הבריאות. ובדיוק בשביל זה אני כאן, לתת לכם מענה לשאלות הכי חשובות. אז בואו נתחיל. היי, שמי גילי, מהרדו שרון, יש לי תינוק בן שנה, רציתי לדעת. ולשאול בחודשים החמים של הקיץ, איך אני יודעת שהתינוק שלי מקבל מספיק מוזלמים? תודה. שלום גילי, זאת שאלה מצוינת וחשובה. אנחנו חיים בארץ שמשית ובחודשים רבים בשנה חם כאן, ויש לילדים נטייה להתייבש. הגוף שלנו זקוק למים, ולכן משק הנוזלים בגוף מבוסת באופן טבעי בצורה מאוד מדויקת. אנחנו מכניסים מים לגוף דרך הפה. בעיקר בשתייה, אבל גם דרך אוכל המכיל נוזלים. אנחנו מאבדים מים בעיקר דרך מתן שתן, אבל גם בצואה, שגם היא מכילה מים. אנחנו מאבדים מים גם בזיעה. יש עוד דרך בה אנחנו מאבדים נוזלים, זו נקראת עיבוד בלתי מורגש, והיא דרך הנשימה. כן, כן, ממש בזמן הנשימה הרגילה אנחנו מאבדים נוזלים דרך הפה והאף, ושלא תחשבו שזה זניח. ילד בן שנה-שנתיים יכול לאבד 200 cc של מים דרך הנשימה. מבוגרים עלולים להגיע עד 500 cc של מים דרך הנשימה. עיבוד נוזלים דרך כל הדרכים הללו משתנה, כתלות במזג האוויר ובפעילות שלנו. זה ברור, בקיץ מזיעים יותר ומאבדים נוזלים בזיעה. בקיץ גם מאבדים יותר נוזלים דרך הנשימה. ומה לגבי צריכת נוזלים? ובכן, תינוקות וילדים קטנים צריכים בערך 100 עד 150cc של נוזל לכל קילו גוף לכל היממה. כלומר, לדוגמה, ילד ששוקל חמישה קילוגרם צריך בערך 500 עד 750 מיליליטר של נוזלים ביממה. בתינוקות מתחת לגיל שישה חודשים, הנוזלים האלה הם אך ורק האוכל הרגיל שלהם, הנקה או תחליפי מזון לתינוקות. לא מומלץ לתת מים לילדים מתחת לגיל שישה-שבעה חודשים, אבל לאחר גיל זה ילדים יתחילו לשתות מים לאט-לאט יותר ויותר. במידה וילד ישתה מעט מידיים, יהיו לו סימני התייבשות. בתחילה, בהתייבשות קלה, מדובר בסימנים לא ספציפיים, כגון אי שקט, במיוחד בילדים קטנים. בילדים יותר גדולים הם יביעו רצון לשתות ויבקשו מים. כאשר מדובר על התייבשות בדרגה יותר משמעותית, ילדים בכל הגילאים עלולים להיות חלשים, זרוקים, עייפים, עם עיניים שקועות. אבל הכי חשוב בכל השלבים זה מעקב אחרי מתן שתן. ילדים מיובשים לא עושים פיפי, או עושים מעט מאוד פיפי, או פיפי שהוא מאוד צהוב, כהה, מרוכז. ילדים קטנים, תינוקות, עושים פיפי לפעמים כל שעה, שעתיים, שלוש, אבל גם מתן שתן פעם בארבע עד שש שעות נחשב תקין. אם חם בחוץ, אם הילד נראה חולה, ואם עברו למעלה משש שעות והילד לא עשה פיפי, כדאי לפנות לבדיקת רופא להערכה. לסיכום, מים הם אחד הרכיבים הכי חשובים בגוף שלנו. ילדים קטנים מקבלים מים דרך הנקה או מתחליפי המזון. ילדים יותר גדולים שותים מים ומקבלים מים דרך המזון. כולנו מאבדים מים דרך מתן שתן, צואה, גם דרך זהה ודרך הנשימה, כמו שאמרנו. ילד מיובש לרוב יראה, יראה חלש ועייף, והכי חשוב, הוא ימעט במתן שתן. אם זה קורה, צריך לפנות לבדיקת רופא. לטיפים נוספים, היכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. מיכל מהרצליה שואלת: הכנסתי את הילד שלי לגן, וכל שבוע שני הוא בבית חולה עם וירוס אחר. יש משהו שיכול למנוע את זה? שלום מיכל, וואו, זאת אחת השאלות הכי נפוצות והכי מוכרות בעולם רפואת הילדים, אבל אין לה תשובה ברורה. לפני שאענה על השאלה שלך, מניעה של זיהומים ויראליים בגן, בואי נדבר קצת באופן כללי על ילדים בגן ומחלות ויראליות. רוב ילדי העולם המערבי נמצאים במסגרות, מעון, גן, משפחתון, מתישהו בשנות חייהם הראשונות. יש כאלה שמתחילים בגיל ארבעה חודשים מיד כשהאימא מסיימת חופשת לידה, יש כאלה שמתחילים בגיל חצי שנה ויש כאלה שמתחילים בגיל שנה ואפילו שנתיים. היציאה מהמסגרת הביתית המוכרת והחשיפה הפתאומית של הילד שלנו להרבה ילדים אחרים, מעלה את הסיכוי שלו להידבק במחלות זיהומיות, וירוסים או חיידקים. אין מה לעשות, ככה זה צריך להיות. ילד נולד נקי מווירוסים וחיידקים, אבל הוא נולד לתוך עולם שמלא בווירוסים וחיידקים. בהתחלה הוא רק בבית עם אבא ואימא, גם קצת סבא וסבתא. יש ילדים שנולדים לתוך בית עם אח או אחות. כל חשיפה כזאת לאנשים זרים קרובים או זרים ממש, חושפת את הילד שלנו לווירוסים וחיידקים שלא מוכרים לו. וככה לאט לאט הוא לומד להכיר אותם, הוא נדבק מהם ונהיה חולה, אבל מחלים ומתחסן כנגדם, כן. כל ילד אמור להכיר, להידבק ולחלות בכמה מאות זנים שונים של וירוסים וחיידקים לאורך חייו הצעירים. גם אני ואת, כשהיינו ילדים, נחשפנו אל הווירוסים והחיידקים האלה, והיום אנחנו כבר עמידים בפניהם. אין מה לעשות, ילדים נדבקים מהר, אבל רובם המוחלט גם מבריאים מהר. הזיהומים הכי אופייניים בגנים הם זיהומים של מערכת הנשימה. אלה גורמים לנזלת, שיעול, לברונכיטיס, לפעמים דלקות ריאה וכולי. יש גם דלקות גרון, אוזניים, יש מחלות של מערכת העיכול, שלשולים, הקאות, יש דלקות עיניים, בעצם, מה לא. מחקרים אפידמיולוגיים הוכיחו שהסיכוי של ילד שהולך למעון להידבק במחלות זיהומיות כאלה הוא פי עשר יותר מאשר ילד שלא הולך למסגרת. ואז השאלה, האם אפשר למנוע את זה? התשובה היא כנראה שלא. כלומר, בעולם אידיאלי שבו כולם רוחצים ידיים כל הזמן וילדים קטנים מקנחים את האף באלגנטיות ואין להם אין הזלת שנשפכת, בעולם אידיאלי בו ילדים משתעלים רק לתוך כף היד או למרפק, אז בעולם כזה הסיכוי של ההדבקה הוא באמת נמוך. אבל בילדים, בחיים האמיתיים, הילדים כל הזמן מסתובבים עם קצת נזלת, קצת משתעלים, קצת מזילים רוק מלא בווירוסים וחיידקים לכל עבר. ואז מגיע הילד הקטן והמסכן שלנו ונוגע בזה, מלקק את זה או משהו, והופ, הוא נדבק. אז אולי כדאי לעכב את הכנסת הילד לגן? ובכן, זה רק אומר שהוא רק יידבק ויהיה חולה בגיל שנתיים ולא בגיל שנה. אמנם הוא יהיה ילד יותר גדול והוא יתמודד עם המחלות האלה יותר בקלות, אבל הוא עדיין יידבק. בקיצור, הכי טוב זה לשמור על היגיינה בבית ובגן. כדאי לא לשלוח ילדים חולים למסגרות האלה כדי שלא ידביקו אחרים. וצריך להבין שמחלות זיהומיות ויראליות הן חלק מהחיים הרגילים של ילדים קטנים. במידה ויש מחלות חוזרות בתדירות גבוהה מאוד, או גם כשכל מחלה היא קשה יחסית ולא נראה שילד מתאושש מהר מהמחלות האלה, אז כדאי ומן הראוי לפנות לבדיקת רופא. לטיפים נוספים, היכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר Goodies.tv חיטוט באף, שינויי מזג אוויר, חבלה או הפרעות בקרישת הדם, גורמים לאחת התופעות השכיחות ביותר, דימום מהאף. הוא שכיח בעיקר אצל ילדים, אבל לא מעט מבוגרים סובלים מהתופעה. דימום מהאף נגרם לרוב בשל פציעה של כלי דם ברירית האף. כתוצאה מכך זולג דם שתודו, די מלחיץ אתכם. ראשית, בואו נרגיע. במרבית המקרים דימום מהאף ייפסק הרבה לפני שהוא יגרום לנזק משמעותי בגוף. אבל במקרה שהדימום ממשיך, איך מטפלים? הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות הוא להרגיע ולהושיב את מי שהתחיל לדמם מהאף. מראה הדם הנוזל יכול לגרום לבעלה גדולה וללחץ אצל אנשים שונים, בעיקר ילדים, ועלול לעורר תחושה של סחרחורת על סף עילפון. כבר יש לנו איבר אחד שנוזל ממנו דם, אז כדאי לוודא שהילד גם לא יסתחרר, ייפול וייפצע. שנית, בניגוד לאמונה הרווחת, אסור להטות את הראש אחורה ולבלוע את הדם. פעולה כזאת עלולה לגרום לשאיפת הדם לריאות, שם הוא עלול ליצור כריש דם מסוכן. במקום זאת, יש להטות את הראש מעט קדימה וללחוץ על צידי האף מעל הנחיריים למשך כעשר דקות. הלחץ יוצר כריש דם שאמור לסתום את החתך בכלי הדם המדמם. עם זאת, חשוב לזכור שהכריש הזה נוטה להתנתק מהמקום והדימום הרבה פעמים חוזר מהר מאוד. תוכלו לנסות גם את התכשיר עוצר דימום שנמכר ללא מרשם רופא ברשתות הפארם. הוא מכיל טמפון שגם סופג את הדימום וגם עוצר אותו בזכות הרכב ייחודי שבו. מניסיון שלנו זה עובד תמיד. לסיום, אם אתם שמים לב שעניין הדימום מהאף קורה פעמים רבות, אני ממליץ לכם לגשת לרופא הפוזן גרון, שיחליט אם לצרוב את כלי הדם הפגוע ולטפל בבעיה מהיסוד. למידע נוסף, ייכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. רעות שואלת, שלום דוקטור. המורה אמרה שהילד שלנו מפריע מאוד בכיתה ומשתולל ולא ממושמע וצריך לתת לו ריטלין. מי אמור לתת לנו מרשם כזה? שלום רעות, רגע רגע. לפני שנותנים לבן שלך ריטלין ונותנים לו כותרת של הפרעות קשב וריכוז ADD או ADHD, צריך קודם להבין בדיוק מה הבעיה. ילדים שמפריעים בכיתה וילדים לא ממושמעים עלולים לסבול ממגוון בעיות שגורמות להתנהגות הזאת, ולא לכל המצבים האלה נותנים ריטלין. ההתנהגות שאת מתארת יכולה לנבוע למשל ממצב רפואי כלשהו שהוא לא הפרעת קשב וריכוז. התנהגות כזאת יכולה לנבוע מתופעות לוואי של תרופה כלשהי שאולי ילד לוקח, או שאולי בכלל יש לו בעיה בראייה או בשמיעה והוא מנסה לפצות על זה. יש גם מצבים של סטרס, לחץ נפשי רגשי שעלולים לגרום להתנהגות כזאת. ויש גם ילדים סתם עם קושי בלימודים שמבטאים אותו ככה. לאחרונה גם התגלה שילדים עם שינה לא יעילה מבטאים את העייפות שלהם בהתנהגות חריגה במהלך היום. לאור כל זאת צריך לבדוק את הילד. תתחילי אצל רופא הילדים שלכם. הוא ידבר איתכם ויבדוק את הילד. בהמשך, האבחון המקובל הוא להפרעות קשב וריכוז. זה מתחלק לאבחונים ממוחשבים ולבדיקת רופא. יש כמה אבחונים ממוחשבים, בטח שמעת על מבחן טובה או מוקסו. את האבחונים הממוחשבים האלה אפשר לעשות בהרבה מקומות. אבל כאמור יש גם וחובה גם הערכה על ידי רופא מתאים. חשוב לזכור שההבחנה של הפרעת קשב וריכוז היא בעיקרה הבחנה קלינית של רופא מיומן בתחום הזה, וזאת לאחר שיחה מעמיקה עם הילד ועם המשפחה שלו וגם בדיקה. אדגיש, לא חובה לבצע תבחינים ממוחשבים כדי לאבחן הפרעות, הפרעות קשב וריכוז. יש קריטריונים קליניים מדויקים לאבחון, ומספיק שהילד עומד בחלק מסוים מהם כדי להגיד שהוא סובל מהפרעת קשב או הפרעת קשב וריכוז. הרופאים אשר לרוב עושים את ההבחנה הזאת הם נוירולוגים ילדים או רופאי פסיכיאטריה של הילד, ה... של הילד והמתבגר. יש גם כמה וכמה רופאי ילדים שעברו הכשרה על האבחון הזה. ולגבי הטיפול, לפני טיפול תרופתי חשוב לא לשכוח ולא לת... לא לוותר על טיפולים התנהגותיים לילד ולמשפחה. אפשר לנסות ריפוי בעיסוק לילד ואפשר גם טיפול עבודה סוציאלית או פסיכולוגית למשפחה כדי לבחון את הדינמיקה המשפחתית ולבנות אותה בצורה תומכת ונכונה. תמיד מומלץ גם להוציא מרץ בעזרת פעילות גופנית וגם פעילויות כמו רכיבה טיפולית. ובסוף יש ריטלין. יש כמה וכמה סוגים ומינונים שונים, יש קצרי טווח ויש ארוכי טווח ועוד. הרופא שיבחן אתכם לרוב גם ימליץ על הטיפול הראשוני. תלוי בגיל הילד ובמשקל שלו ובצורך הרפואי. לאחר ההמלצה הראשונית, רופא הילדים שלכם יכול להמשיך לתת לכם מרשמים באופן קבוע, אבל צריך מדי פעם לחזור ולהיפגש עם הרופא המאבחן כדי לבדוק את התגובה של הטיפול, תופעות לוואי, ובמידת הצורך לשנות תרופה או מינון. לסיכום, ילד שמשתולל ומפריע בכיתה עלול לסבול מהפרעת קשב וריכוז, אבל עלול לסבול מבעיות אחרות. צריך לאבחן אותו, בעיקר על ידי רופא מומחה בתחום. ובמידת הצורך הוא גם ימליץ לכם על ריטלין או על טיפולים אחרים. לטיפים נוספים, היכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. <אביב>, אביב שואלת, אחרי משטח גרון, הרופא אמר לי שהבת שלי נשאית של סטרפטוקוק וכולנו צריכים להיזהר. מה זה אומר? זה אומר שהיא חולה כל הזמן? איך אנחנו יכולים להיזהר מזה? שלום אביב. דלקות גרון הן תחום גדול וחשוב מאוד ברפואת ילדים, ולכן אני שמח ששאלת. קודם כל, חשוב לזכור ולדעת, רוב דלקות הגרון נגרמות על ידי וירוסים, במיוחד בילדים, אבל גם במבוגרים. במידה ויש חום וכאב גרון, צריך לפנות לרופא. הוא יבדוק את הגרון. במידה ויהיו ממצאים בבדיקת השקדים, צריך לקחת משטח גרון. אין אף רופא בעולם שיכול בעזרת בדיקה גופנית, בהסתכלות, לאבחן באופן ודאי אם הגורם לדלק את הגרון הוא חיידק או וירוס. התמונה הקלינית בבדיקת הגרון יכולה להיות זהה. יש רמזים שיכולים לכוון לחיידק או לוירוס, אבל ההבחנה הוודאית אפשרית רק בעזרת משטח גרון. עוד כדאי לדעת סטרפטוקוק יחסית נדיר לפני גיל שנתיים-שלוש, אבל בהחלט נפוץ בגילאי בתי הספר, במיוחד בחורף ובאביב. ואז נשאלת השאלה, למה רופאי הילדים כל כך מתעקשים על המשטח? ובכן, ראשית, ברוב המקרים, היות שמדובר בווירוסים, אין סיבה לתת טיפול אנטיביוטי. צריך לאבחן, ורק אם יש חיידק, אז לתת טיפול אנטיביוטי. לדלקות גרון ויראליות לא נותנים אנטיביוטיקה. סיבה נוספת חשובה לאבחון סטרפטוקוק בגרון היא סיבוך של סטרפטוקוק שלא טופל. זה נקרא ראומטיק פיבר. זו מחלה רב-מערכתית שכוללת פגיעה במסתמי הלב, כאבי פרקים ועוד. לא צריך להיבהל, זה סיבוך נדיר יחסית, וכאשר לוקחים טיפול מלא, הסיכוי לחלות יורד כמעט לאפס. אבל שוב, צריך לאבחן סטרפטוקוק, ואם הוא שם, אז לטפל בו, וככה למנוע את המחלה הזאת. כל פעם שיש חום וכאב גרון, מומלץ לבצע משטח גרון, ובכל פעם שהמשטח חיובי צריך לתת טיפול אנטיביוטי. פניצילין פשוט עושה את העבודה, אבל אפשר גם לתת אנטיביוטיקה אחרת. זה עושים למשל באירועים חוזרים של סטרפ, מתוך כוונה לנסות לעשות ארדיקציה, כלומר להכחיד את החיידק מהגרון. ויש גם ילדים שיש להם סטרפטוקוק חיובי במשטח גרון, שוב ושוב, אפילו מיד לאחר סיום הטיפול. מעניין שהם בדרך כלל גם לא מאוד סובלים מהחיידק. ילדים אלה כנראה הם הנשאים שלו. בערך עשרה אחוז מהילדים נושאים את חיידק הסטרפטוקוק באופן קבוע בלוע. לנשאים לרוב אין סימפטומים בכלל, והם גם לא בסכנה לפתח את הסיבוכים של סטרפטוקוק, הם פשוט נושאים אותו בגרון. אבל הנשאים הם המקור להדבקה של אחרים בסביבה שלהם. ולכן אביב לשאלתך. אם יש ילדה בבית שהיא נשאית קבועה של סטרפ, צריך לדעת שהיא עלולה להדביק את אחיה ואחיותיה, וגם חברים. כדאי להיזהר ולא לשתות או לאכול מאותם כלים, וללמד את הילדה להשתעל או להתעטש לתוך המרפק. לסיכום, דלקות גרון הן לרוב ויראליות, אבל יש גם חיידקים כדוגמת סטרפטוקוק שעושים דלקת גרון. חובה לעשות משטח גרון כדי לאבחן סטרפ בגרון, ואם המשטח חיובי, חובה לטפל עם אנטיביוטיקה כדי למנוע סיבוכים. יש ילדים שהם נשאים של חיידק הסטרפטוקוק. רופאי הילדים שלכם יוכל לעזור לכם להגיע להחלטה הזאת. בילדים כאלה לא חובה לטפל, אבל צריך לדעת שהם עלולים להפיץ את החיידק לילדים אחרים, ולכן מומלץ לשמור על כללי היגיינה בסיסיים. לטיפים נוספים, היכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. לבריאות. עבור כל הורה, רגע מתן החיסונים לתינוק קטנטן הוא לא פשוט. העובדה שמתן החיסון מלווה בכאב, כמו גם בתופעות לוואי, מגיעה עם חשש רב. ישנן דרכים פשוטות היכולות להקל על התחושות האלו, גם עבור התינוק וגם עבור ההורים. ראשית, ניתן להתכונן לקראת הביקור בטיפת חלב. צברו ידע לגבי אילו חיסונים התינוק יקבל, כמה חיסונים, היכן יינתנו, רגל, יד, אולי טיפות, לאילו תופעות לוואי לצפות ומתי. הצטיידו מבעוד מועד במטחום ותכשירים להקלה על חום, ואף קראו בבית את הוראות השימוש. הומלץ שהתינוק יגיע במצב רוח טוב. השתדלו לתזמן את האכילה והשינה שלו לפני החיסון, כדי שירגיש נינוח והחוויה תהיה קלה יותר עבורו. בזמן החיסון, ארסלו את התינוק בביטחון עם הידיים קרובות לגופו, שירגיש בטוח וקרוב אליכם. אל תשכחו לנשום עמוק ולהשמיע לתינוק את קולכם המרגיע. זה בסדר אם לאחר החיסון התינוק יבכה קצת, הוא הרי נבהל, גם קצת כואב לו. תרגיעו אותו בדיוק כפי שאתם מרגיעים אותו בבית. קומו מהכיסא, תטיילו בחדר, אפשר להעניק. תסיחו את דעתו עם פעמון או שיר שהוא מכיר. קחו בחשבון שתופעות הלוואי של חיסונים הן קלות יחסית. הקשבה לתינוק, מתן מנה נוספת של תשומת לב, אפשרות להיות על הידיים, אמבטיה נוספת אם זה מרגיע אותו, אלו הם פתרונות טובים ויעילים ביותר להתמודדות ראשונית לאחר החיסון. במידה ואתם רואים שהוא בוכה מעבר לרגיל או מופיע חום, ניתן בהחלט לתת תכשיר להורדת חום שגם יפחית את הכאב. תמיד מומלץ לשתף את אחות טיפת חלב בחששות שלכם בעת מתן החיסון ואחריו. היא מנוסה, ואני בטוחה שיש לה דרכים יצירתיות משלה כדי להקל על כולכם. חשוב לזכור שחיסונים הם חלק בלתי נפרד מרפואה מונעת, רפואה שמטרתה למנוע חולי וסיבוכים מיותרים. על ידי חיסון ילדיכם אתם שומרים על בריאותם ועל בריאות המשפחה שלכם למשך החיים. רוצים עוד פרטים? ייכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר www.goodies.tv שלום, קוראים לי שימי מאשדוד. לילד שלי בן שנתיים יש פצעים בפה. אמרו שזה אפטות. עכשיו כדאי לתת לו חלב עיזים? מה דעתך? שלום שימי. זאת שאלה חשובה, וזה המקום לתת קצת מידע רפואי מדויק. ראשית, אפטות נראות כמו מכתש או קיב קטן עם מרכז עפרפר והיקף אדום. הן עלולות להופיע בחלק הפנימי של השפתיים או הלחיים וגם על הלשון או החך. הן יכולות להופיע בקבוצות או בבודדת. לרוב הן קטנות, שני מילימטר, אבל לעיתים עשרה מילימטר ואף יותר. יש כמה סוגים שונים של אפטות, חלקן על רקע זיהומי בגלל וירוס ההרפס, ובחלקן ללא סיבה ברורה. אפטה בודדת, לא זיהומית, שיש לכולנו מדי פעם, יכולה לנבוע מתגובת יתר מקומית של מערכת החיסון לגירוי כלשהו. אולי גם בגלל חוסר איזון הורמונלי, ואולי לחץ נפשי. גם חסר ויטמינים ומינרלים חשוד כגורם לאפטות. כך או כך, לרוב הן מחלימות מעצמן תוך שבעה עד עשרה ימים ואין צורך בטיפול רפואי אמיתי. אפשר לעזור ולהקל על הילד עם שתייה קרה או עם מגוון מוצרים, ג'לים מקומיים, שמפחיתים כאב ועוזרים לריפוי של האפתא. יש תכשירים יותר מתקדמים שמכילים חומר הלחוש מקומי יחד עם סטרואידים, אבל על זה ימליץ רופא הילדים רק במקרים יותר קשים. צריך לזכור שלעיתים יש כאבים שמגבילים את הילד לאכול ואפילו לשתות ולכן אסור להזניח אבטות וצריך להיבדק אצל רופא ובכל מקרה לעודד את הילד לשתות כל הזמן. לגבי חלב עיזים, אנשים רבים שהם אינם אנשי רפואה ממליצים על חלב עיזים בהזלפה ישירה מהעטין של העיזה לתוך פיו של הילד. שימו לב, דבר זה חושף את הילד לסכנות של צריכת חלב לא מפוסטר וזיהומים אחרים. האיגוד הישראלי לרפואת ילדים פרסם לאחרונה נייר עמדה לגבי חלב עזים. הם בדקו באופן מדוקדק את מאגרי המידע הרפואיים בארץ ובעולם, ולא מצאו אף עבודה רפואית מדעית אחת שמזכירה חלב עזים בתור טיפול לאפטות. חיפוש רגיל באינטרנט, כלומר לא במאגרי מידע רפואי מיוחדים, ‫העלה מספר אתרים שמדווחים על העזרה של חלב עזים לטיפול באפטות. רוב הדיווחים האלה הם מאתרים של מחלבות ומגדלי עזים, וכל הדיווחים הם מישראל. לא נמצא אף דיווח על יעילות חלב עזים באתרי רפואה רגילה או רפואה משלימה ועממית מהעולם. בנייר העמדה כתוב, לעומת התועלת הלא מוכחת מדעית, הנזק שעלול להיגרם מחלב עזים לא מפוסטר ועוד ישירות מהעתין, כולל זיהום עם חיידק בשם ברוצלה, הגורם למחלה קשה, ועוד זיהומים נוספים. לסיכום, אפטות בפה הן לא נעימות, אבל הרוב לא דורשות טיפול למעט שתייה ואולי קצת ג'ל מקומי להקלה על כאב וסיוע בריפוי. חלב עיזים לא הוכח מעולם בשום מחקר קליני מדעי בתור טיפול יעיל לאפטות, ולהפך, הוא עלול להיות כרוך בסיכון לילד. לטיפים נוספים, היכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. זה הכל היום. כמה מהר עבר הזמן, מקווה שעזרתי לכם אפילו במעט. אתם מוזמנים לשלוח לי עוד שאלות בנוגע לרפואת ילדים לדף הפייסבוק שלנו או לאתר, וכמובן להמשיך ולהתעדכן ולקבל מידע באתר שהכי דואג לבריאות ילדיכם, Goodies.tv. עכשיו, רצו לתת חיבוק מלא אהבה לילד שלכם, כי זה הכי חשוב שיש. להתראות.